שונה לחלוטין מסלובודן דראפיץ' שעומד על 50. טעות חמורה שהוא הוציא אותו מהמשחק. אתה מכוון להפסד לחדרה. כן. עכשיו מוזי. מוזי, כדור למרכז, טוב, שוב חביבאללה, כמה טעויות שם בהגנה, וזו ההזדמנות! מוזי, זריז ומהיר, טימוטי מוזי. גולדנברג. מחלקת הנוער המקומית, שגם אתמול ניצחה. כדור למוזי. אתמול ניצחה 3-0, את הפועל תל אביב. הנה ג'ון אוגו. מכניס יופי של מסירה למוזי, איזה כדור חכם, מוזי, מוזי, ביח את הכדור הזה אליו, נידם, עבד אותו למוזי. ובינתיים הם נושטרים רדומים בלשון המעטה. והוא ואנחנו נהנה ממנו בנבחרת. כולנו נהנה ממנו. גם אם הוא לא יהיה שחקן מוביל בנבחרת. אני חושב ש... אז שבירו לוקח, שבירו פועט ונפלם, הפועל קריית שמונה חוגגת ברחבה של הפועל. 10 עונות. הנה בן לולו, נכון, כי הפועל ירושלים עלתה ל-28, נקודה לקבוצה היחידה שיורדת הערב ליגה. כך נראית הטבלה כרגע. הפועל ירושלים עדיין מעל הקו האדום. בסריק הוא יודע, הוא המון ניסיון. שעוד מסכם בנוף הגליל, שחקן שחזר בשבועות האחרונים, או בתקופה האחרונה, חייבות ממושך, אבל בוא נראה קודם לכם את טימו מוזי עם הפריצה הזו מצד ימין מול עידו לוי. מוזי מצליח להוציא את הרוחב. אוי, יציאה, עכשיו הוא כבר על הגדר. עוד רגע הוא קופט פנימה. קטע תחתית ומשווה לאחת אחת. רגע, בוא נראה את קיזיטו בתוך הרחבה יחד עם עידו לוי ברשותך. מוזי מגביה פד... קרן של פלקושנקו, והנגיחה נבלמת על הקו, איזה מזל! בלילתי, דוהר קדימה. נותן את זה למוזי, הפעם בצד שמאל, טימו מוזי, האיש האחראי לכך שעדיין לא 2-0. גולדנברג, מוזי, מצליח להגביע משם, חביבאללה! פותח יפה, בלילתי, מנסה ומקבל בחזרה בלילתי, יש שם... שיר את הכדור לאחור לבלילתי. עוד הגבהה שלו, לפקוביץ', שטוב היום בלילתי ועושה דברים יפים. הנה הוא נותן הכדור למוזי בצד השני, מצרף את גולדנברג, זה מסוכן, הנה הרוחב, סיסה מרחיק, מוזי ברגל שמאל! משתחרר, וזה היה מהלך של ג'ון אוגו מהימים הגדולים של באר שבע. עכשיו מוזי, עם הרוחב, זה יהיה השוויון, לא ולא! עוד התקפה של נוף הגליל. מוכנה לבד, רוצה את הכדור, זה הולך אל עדי, אבל שוב, כמה... עוד הקפאת כדור טובה, והנה ההזדמנות! אריה שיש לו אולי השחקן קישור הכי טוב בביתר, מקבל את הכדור יפה ובועט מעל השאר, פה החילוץ ענקי. תשע דקות מהמחצית השנייה, עם הגן ימשיך לפרוח. בצד של מרינוביץ', וביתר תכפיל.